כן, בשאלה הזו אומרים לנו שבמחל א' היו 10 ליטרים דלק יותר מאשר במחל ב'. אז אם נקרא למחל ב' הכמות דלק שהייתה בו זה X ליטר, אז במחל א' צריך להיות X ועוד 10, כי במחל א' יש 10 ליטרים יותר. עכשיו הוסיפו למחל א' 16 ליטר ולמחל ב' 9 ליטרים. בואו נראה מה האחוז התוספת בכל אחד ואחד. האחוז התוספת במחל ב' זה 9 ליטר שהוסיפו מתוך X ליטר שהיה בו. זה האחוז תוספת, 9 מתוך X שהיה בו לפני. ובמחל א' הוסיפו 16 ליטר, כמה אחוז זה? זה 16 ליטר מתוך X ועוד 10 הכמות שהייתה בו לפני. כן? אם למשל יש במחל 10 ליטר והוסיפו לו ליטר אחד, אז 1 מתוך 10 זה האחוז תוספת. 1 חלקי 10 זה 0.1, זה בשבר עשרוני, ובאחוזים 1 מתוך 10 זה 0.1 כפול 100 זה 10%. 1 מ-10 זה 10%. אז פה אני עושה את זה בשבר עשרוני, אני לא מכפיל ב-100, אני עושה שבר עשרוני, כמו בדוגמה שנתתי, 1 חלקי 10 זה 0.1. אם הייתי כופל ב-100, אז היה יוצא לי 10%. אבל אנחנו רוצים לבנות תרגיל, אנחנו לא רוצים להשתמש במילה אחוז. ולכן 9 מתוך X, 16 מתוך X ועוד 10. זה האחוז תוספת של מיכל ב' וזה האחוז תוספת של מיכל א'. ושימו לב, אנחנו מתעסקים בשבר עשרוני, לכן אני לא מכפיל ב-100. תמיד תקחו לכם דוגמה פשוטה ותבינו את התרגיל. עכשיו, אומרים שהתוספת, שאחוז הדלק במחל א' גדל ב10% יותר מאשר גדל באחוז ב', מאשר במחל ב'. מה הכוונה גדל ב10%? התוספת באחוזים. כלומר, התוספת באחוזים למחל א' היא ב10% יותר מאשר במחל ב'. כלומר, זה גדול מזה ב10%. כמה זה 10%? בשבר עשרוני 10 מתוך 100, כן? 10% מתוך 100% של שלם. זה 0.1. עכשיו איך בונים את המשוואה? אנחנו כותבים את האחוז התוספת של מיכל א' ואחוז התוספת של מיכל ב'. כמובן הם לא שווים ביניהם. על מנת שיהיה שוויון, אני יודע שבמיכל ב' אחוז התוספת היה גדול מהתוספת במיכל ב'. בכמה הוא היה גדול ממנו? ב10% או ב10 חלקי 100, ולכן אני אוריד ממנו את החלק הזה, ואז מה שיהיה, יתקיים פה שוויון בין אגף שמאל לבין אגף ימין. אם אני לא אוריד את זה, זה יהיה גדול מזה, זה אי שוויון. אני אוריד את ה10%, כן, בשבר עשרוני אני מוריד, זה 10%, ויתקיים לי שוויון. שימו לב שאני הולך בליין אחד של שבר עשרוני, לא לעשות פה כפול 100 ואז פה לחלק ל-100 או פה כפול 100, או שעושים כפול 100 כולם, אבל זה מסרבל את התרגיל. אם הייתי עושה פה כפול 100 ופה כפול 100 וגם ואת זה הייתי עושה ועוד 10 או מינוס 10 במקום 10 חלקי 100, זה היה בסדר, כאילו להכפיל את זה ב-100, את זה ב-100 ואת זה ב-100, אז הכל היה בסדר. זה שיטה לעבוד בשבר עשרוני. טוב, אנחנו מפשט את התרגיל, 10 חלקי 100 זה 0.1, נכפול במכנים כדי להיפטר מהם, לאט לאט לפתוח סוגריים, נכנוס איברים ונקבל משוואה ריבועית, נציב, וקיבלנו פתרון אחד ויחיד. דרך אגב, זה קורה כאשר בתוך הסוגריים, מתי מקבלים פתרון אחד ויחיד? כאשר בשורש יש לנו 0. 60 חלקי 2 זה 30. X שווה 30, פתרון אחד ויחיד. מי זה X? זה מיכל ב', ומיכל א' גדול ממנו ב10 ליטרים. אז 30 ועוד 10, 40. אז במיכל א' 40 ליטר, ובמיכל ב' 30 ליטר. זה הכל, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, הייתי מבקש מכם לעשות שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. זהו, תודה ולהתראות. ביי.